אם אתה רוצה לדעת מה האמת ומה שקר, אומר כך דוגמה. בן אדם עומד עם האוטו שלו ברמזור. אתם יודעים, אתם מכירים את התחושה הזאת שאתה עומד ואוטו אחר נוסע קדימה, אתה מרגיש שאתה נוסע אחורה? אתה יכול, יש הרגשה כזאת, וכאילו, אני נוסע אחורה? איך אני יודע באמת אם אני נוסע אחורה? או שאולי האוטו לידי נוסע קדימה. אתה יודע מה ההבחנה? תסתכל על משהו שעומד, תסתכל על בניין. אם אתה רואה שהבניין נשאר באותו מקום, אתה לא נוסע אחורה. אם אתה רואה שהבניין מתרחק ממך, סימן שאתה נוסע אחורה. אבותיי, ברחוב, כולם נוסעים אחורה. אבל באתה, שאתה עומד על משהו קבוע, על התורה אתה מסתכל, אתה רואה, אני עומד. אני עומד, אני עומד, אני עומד. יש לי קו מנחה, מדויק, עד להפליא, שמראה לי שאני בדרך אמת. פעם, בר מינן, כל אלה שעשו מצעד הגאווה, שאני לא יודע על מה הם מתגאים, החולים האלה, חולים. עד אז, רבותיי, כולם היו מוקיעים את האנשים האלה, בזים להם, והיום, Welcome to the club. גם אתה הפוך. יצאת מהארון, אח שלי. ברוך הבא. רבותיי, משכב זכור, בהמות, חיות ועופות לא עושים את זה. ותסתכלו מה קורה עם בני אדם. והם מאשרים זדים. זה מצוין! תהיה, מה אני רוצה לספר לכם? הרחוב שלנו הולך לפי רצון העם. הפסיקה של בגץ, מה העם אומר, זה מה אני עושה. מה שמעתי בתקשורת, הוא שופט לפי זה. זה תורה וזו שכרה. גדולי עולם, רבותיי, לא רואה אף אחד בעיניים. בום! זה הדין, מי שרוצה יעשה, מי שלא רוצה ילך יספה בעונשו. מה זה המשחקים האלה? אתם יודעים איזה תקיפות הייתה, איזה תקיפות יש בתורה? אין לא ימין, אין לא שמאלה. בום, זה הדין, קשה לך, קל לך, זה לא מעניין אף אחד. זה הדין, זה מה אתה תעשה.